אנחנו פותרים שאלה בבעיות תנועה, זה כיתה ח', אבל אל תסתכלו על זה ככה כאילו זה כיתה ח', אז זה לא... היא שאלה ארוכה, אבל היא בנויה משני נעלמים, ולכן לאט לאט אנחנו נפענח אותה. הדרך מעיר א' לעיר ב' מורכבת מכביש סלול ודרך עפר. אני אקרא רק את חצי השאלה. עוד פעם, הדרך בין עיר א' לעיר ב' מורכבת מכביש סלול ודרך עפר. באחד הימים יצא אוטובוס מעיר א' לעיר ב' ונסע כל הדרך במהירות קבועה של 60 קמ"ש. בדרכו חזרה נסע אוטובוס בכביש סלול במהירות קבועה של 80 קילומטר לשעה. ובדרך העפר במהירות של 40 קמ"ש. זמן הנסיעה של האוטובוס בהלוך ובחזור היה זה, אותו דבר. המשך השאלה זה אותו סיפור, אני אקרא אותה בהמשך, אבל זה ליצור לנו עוד משוואה, זה בדיוק אותו סיפור רק עם מספרים אחרים. אז בואו נתחיל להבין. הדרך בין עיר א' לעיר ב' מורכבת מכביש סלול ועפר. אז בסדר? אז בואו נראה. עיר א' עיר ב'. אומרים פה מה הסדר? לא. בכביש סלול, אני חושב פה נעשה סלול, ככה. זה יהיה עפר, נעשה את זה יותר קטן, וזה יהיה סלול. מה אומר הסיפור? כביש סלול, כלומר אספלט, כן? וזה עפר. באחד הימים יצא אוטובוס, פה תהיה טבלה. מעיר א' לעיר ב' ונסע כל הדרך במהירות 60 קמ"ש. זאת אומרת, הוא נסע גם באפר וגם בסלול במהירות של 60 קמ"ש. אבל בדרכו חזרה נסע אוטובוס בכביש סלול, במהירות של 80, ובדרך האפר במהירות של 40. זמן הנסיעה הלוך וחזור היה זהה. אז אנחנו נעשה טבלה של היום הזה. דרך, מהירות, זמן. את העמודה אנחנו נחלק להלוך וחזור. הלוך, חזור. עכשיו אני צריך לסמן משהו ב-X, ואולי אפילו גם XY. אז אני אסתכל, מה שיעזור לי, בדרך כלל זה השאלה בסוף. מהו אורך הכביש הסלול, ומה אורך דרך האפר? כן, כי מהירויות אמרו לנו. אז נסמן סלול X, האורך של הכביש הסלול X, והאורך של כביש האפר נקרא לו Y. אז בואו נראה מה קרה בהלוך. בהלוך, באחד הימים, נסע במהירות קבועה כל הדרך, במהירות קבועה של 60 קמ"ש. אז קודם כל, מהירות 60. כמה דרך הוא עבר? שימו לב, כל הדרך שלנו זה זה. זה Y ו-X. אז אני אקרא לזה X ועוד Y. ואמרנו כלל, ברגע שיש לנו שתי עמודות, אנחנו לא מחפשים את העמודה השלישית בספר או בשאלה, אנחנו פשוט סוגרים פה, מתוך הטבלה שלנו. דרך חלקי מהירות שווה לזמן. X ועוד Y חלקי 60. בסדר? שיבצנו וביטנו את הזמן. עכשיו בואו נראה, בדרכו חזרה, בחזרה יש פיצול. נסע אוטובוס בכביש הסלול במהירות של 80. אז הוא נסע ככה. חזור, הוא עושה ככה, זה סלול וזה עפר. בכביש הסלול במהירות של 80. סלול זה מהירות 80. מה האורך של הסלול? זה X. האורך של הכביש הסלול זה X, המהירות 80, אמרו לי שהוא נסע. יש לנו שני עמודות, סגור. דרך חלקי מהירות. ובדרך האפר במהירות של 40 קמ"ש. באפר 40 קמ"ש, מה האורך של כביש האפר? Y. וגם פה, שתי עמודות, סגור. דרך חלקי מהירות. ואז... הזמן בין הלוך וחזור היה זהה. זה חצי שאלה, בסדר? הזמן הלוך וחזור היה זהה. בכל מקרה יש לי כרגע טבלה אחת, וזה כנראה בנוי משני נעלמים. אז אני עושה דבר כזה, אנחנו עושה דבר כזה. אנחנו תמיד אומרים לעצמנו או השוואת דרכים, או חיבור דרכים, או השוואת זמנים. חיבור דרכים, השוואת דרכים, אין לי פה יותר מדי מה לשחק, אבל תראו לגבי הזמנים, מה גם שבשאלה אמרו לי שהזמן הלוך והזמן חזור היה זהה. כמה זמן הוא נסע בהלוך? זה. כמה זמן הוא נסע בחזור? כביש סלול, X חלקי 80, ועוד הזמן שהוא נסע לכביש עפר, Y חלקי 40. אמרו שהזמן הלוך והזמן חזור הוא זהה, ולכן נעשה שווה.
כרגע יש לי משוואה אחת בשני נעלמים. זאת אומרת שבשאלה צריכים להביא לי עוד נתון שיעזור לי לבנות משוואה נוספת. אז בואו נמשיך בסיפור. למחרת יצא שוב האוטובוס מעיר א' לעיר ב', אותו קטע, רק מהירות זה, ונסע כל הדרך הלוך במהירות של 40 קמ"ש. בדרכו חזרה נסע האוטובוס בכביש הסלול במהירות של 60 קמ"ש, ובדרך האפר במהירות של 30 קמ"ש. זמן הנסיעה של האוטובוס בהלוך היה ארוך בשעה מזמן הנסיעה בחזור. את הפרט הזה אני משאיר לסוף. אני מבין שבשלב הזה אני צריך לעשות עוד טבלה, הסיפור הוא זהה, יש פה סיפור זהה. באיזה יום הוא נסע הלוך וחזור? דרך, מהירות, זמן. אז יש לנו הלוך ויש חזור. חזור גם בנוי משני קטעים. הסיפור אותו דבר, מספרים שונים. חזור זה סלול וזה אפר. זה החזור. טוב, אז בואו נחזור לסיפור ונשבץ. למחרת יצא שוב האוטובוס מעיר א' לעיר ב' ונסע כל הדרך במהירות קבועה של 40 קמ"ש. כל הדרך הלוך, 40 קמ"ש במהירות קבועה, כלומר גם בסלול וגם באפר. אז כל הדרך שהוא עבר זה היה ברחק מ-A ל-B, זה X ועוד Y. טוב, יש לנו דרך, יש לנו מהירות, שתי עמודות סגור. X ועוד Y חלקי 40. בדרכו חזרה נסע אוטובוס בכביש הסלול במהירות של 60 קמ"ש, אני רושם כבר, ובדרך האפר במהירות של 30 קמ"ש. מה אורך הכביש הסלול? X. וגם פה, דרך חלקי מהירות שווה לזמן. מה האורך של המסלול? האפר זה Y. שתי עמודות סגור, Y חלקי 30. זה הזמן הלוך וזה הזמן חזור. כבר מהשאלה הקודמת, מהחלק הקודם של השאלה, אני יודע שכנראה אני צריך להשוות זמנים. כתוב שזמן הנסיעה של האוטובוס הלוך היה ארוך בשעה מזמן הנסיעה בחזור. לאט לאט. בהלוך לעומת חזור. אז בואו נרשום הלוך לעומת חזור. זה חזור, נכון? הזמן הזה ועוד הזמן הזה. זה הזמן חזור וזה הזמן הלוך. בסיפור הקודם אמרו שהזמן הלוך והזמן חזור היה זהה ולכן השווינו. פה בשביל להשוות אני צריך לעשות משהו. כתוב זמן הנסיעה בהלוך היה ארוך בשעה. זמן הנסיעה בהלוך, זה הזמן של הנסיעה. מה זה ארוך יותר מהזמן של חזור? זה יותר גדול מזה באחד. זה הזמן הלוך יותר גדול מהזמן של החזור באחד. אז אם אני רוצה להשוות אני אתן לקטן. זה הזמן יותר גדול, וזה יותר קטן. אם אני רוצה שיהיה שוויון בין האגפים, אני אוסיף לקטן, אחד, שעה. זהו. עכשיו יש לנו, סיימנו עם הבעיית תנועה. תעשו את ההפרדה הפסיכולוגית בין טיפלנו בבעיית תנועה לבין עכשיו אלגברה. מדובר בשתי משוואות, בשני נעלמים שאנחנו צריכים לטפל בהם, לפתור. בואו נראה איך אנחנו עושים את זה. אנחנו נפשט כל משוואה, אתם רואים? ואז נפתור שתי משוואות בשני נעלמים. אז בואו נטפל במשוואה הזו. אנחנו צריכים להיפטר מהמכנה ולכן אנחנו מחפשים מכנה משותף. הדבר הנוח כדי למצוא מכנה משותף זה אנחנו בעצם מחפשים מספר שמתחלק בכל אחד מאלה. ניקח תמיד הגדול. 80. 80 מתחלק ל-40, אבל לא מתחלק ל-60. תבדקו את זה במחשבון. מה עושים? עולים עוד פעם. 80 מוסיפים עוד. 80 ועוד 80 זה 160. אחר כך זה גם לא מתחלק ב-60. אני מוסיף עוד 80. בודק אם זה מתחלק ב-60 או ב-40. כן? כי זה מובטח לי שזה מתחלק ב-80. בגלל שהתחלתי מ-80 והוספתי כל פעם 80, זה מובטח לי. ככה לאט ובסבלנות, חברים, זה לא יגיע למרחקים. תעלו ב-80 עד שתגיעו ל-480. 480 באמת מתחלק בזה, בזה ובזה. אז אני אעשה 480. בעצם אנחנו כופלים את המשוואה ב-480. פה אתם צריכים להיות מיומנים בלפתור משוואה עם מספרים במכנה. עושים ככה, 480 לחלק ל-60, זה צריך להיות 8. 8, רושמים פה 8 ונמחק את המכנה, הוא כבר לא יהיה קיים. 480 לחלק ל-80 זה יצא 6, נכון? נמחק ונרשום פה 6.
480 לחלק ל-40 זה יהיה 12. נמחק. עוברים לשורה הבאה, ומה רושמים? את זה כפול זה, זה כפול זה, זה כפול זה. 8. x ועוד y, שימו לב לסוגריים. קו שבר מבחינתנו זה תמיד כמו סוגריים. אל תנסו לפתוח תוך כדי, לא רצוי. שווה 6x ועוד 12y. אני אפתח סוגריים, 8 כפול x ועוד 8 כפול y, עד שאני אסדר את זה ממש. שווה 6x פלוס 12y. אני רואה שקיבלתי משוואה שיש בה x'ים ו-y'ים, אז מן הסתם אני ארגן את ה-x'ים בצד אחד ואת ה-y'ים בצד שני. 6x אני אעביר במינוס, 8x פחות 6x. את זה ואת זה אני אעביר אותם לאגף ימין. 8y יעבור במינוס. אז 12y פחות 8y זה 4y. אפשר לחלק ב-2 וקיבלנו ש-x שווה 2y. נחכה ונראה. כנ"ל עוברים לפה. גם פה אני רוצה מכנה משותף. בשביל הנוחות אני אוסיף ל-1. 1 חלקי 1 זה 1. רק שיהיה לו גם מכנה, כי לכולם יש מכנה. מה המכנה המשותף? הולכים לגבוה, 60. 60 מתחלק כמובן ב-60, מתחלק ב-30, אבל לא ב-40. אז בואו נוסיף עוד 60. הגעתי ל-120. 120 מתחלק ב-40? כן. מתחלק ב-30? כן. אז הוא מתחלק, זה המכנה המשותף. עושים 120, נחלק ל-40, זה 3. נמחק את זה ונרשום פה תזכורת 3. 120 לחלק ל-60 זה 2. נמחק ונרשום פה תזכורת 2. 120 לחלק ל-30 זה 4. 120, לא לשכוח את זה. 120 לחלק ל-1 זה 120 כפול 120. השורה הבאה תהיה 3x ועוד y, פשוט לפשט כל משוואה. שווה 2x ועוד 4y ועוד 120 כפול 1 ועוד 120. נפתח סוגריים. שווה 2x ועוד 4y פלוס 120. יאללה, בואו נרכז את זה. x'ים בצד אחד ו-y'ים. נרכז כל ה-y'ים יחד, זה לא כזה סיפור, בסדר? אבל אי אפשר שיהיו x'ים גם פה וגם פה, y'ים גם פה וגם פה. תשימו איפה שאתם רוצים, אבל בואו נחבר ביניהם. 3x זה ה-2x עובר במינוס, נכון? 3x פחות x, סליחה, 3x פחות 2x זה x. ועוד 3y שווה 4y ועוד 120. לאיפה אנחנו רוצים להעביר את ה-y? לפה או לפה? לא משנה. אני אעביר את ה-3y לזה. אז x יישאר פה לבד, שווה 4y פחות 3y זה y. 4y פחות 3y ועוד 120. עכשיו, מה העיקרון של שתי משוואות בשני נעלמים? אני קיבלתי, פישטתי כל משוואה, אפילו לא תכננתי את זה. פישטתי. כלומר, להיפטר מהמכנים, לכנס איברים דומים וכו'. ומה קיבלתי? ש-x שווה ל-2y. x יש פעמיים y. אז אנחנו עושים בשיטת ההצבה. מה זה שיטת ההצבה? לוקחים את ה-x פה, זה הוא שווה 2y, ובכל מקום במשוואה השנייה שכתוב x, נחליף אותו ב-2y. במקום x, היות ואנחנו יודעים שהוא שווה 2y, נציב 2y. שווה y פלוס 120. נעביר y לצד שני, 2y פחות y שווה 120. ו-x, כמה הוא שווה? x שווה לפעמיים y, כלומר זה 2, עכשיו שאני יודע מה ה-y, זה 2 כפול 120, שזה 240. זה, עד כמה שאני זוכר, ה-y זה היה עפר. אז עפר 120 קילומטר, ו-x זה היה סלול, אז סלול זה 240 קילומטר, כי זה מה ששאלו אותנו, מה אורכו של הכביש הסלול, ומה אורכו של, אורכה של דרך האפר. זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, ויאללה, יאללה, כיתה ח', הופ, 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 התעוררתם. תתחילו לבוא, תתחילו להביא שאלות, כיתה ח', אנחנו לא צריכים לתפוס אתכם בי"א. זה הזמן. ניפגש בסרטון הבא, לא לשכוח לעשות לייק לסרטון בבקשה, ולהירשם לערוץ. תודה, ביי ולהתראות.